שלום. קיצר, זה אני נתאר בסרטון חדש. קיצר, אין לי הרבה סרטונים. התחלתי את כל ערוץ מחדש. נמחק לי. שימו את האוזניים ממה שאתם שומעים פה, זה אח שלי. צופה מיינקראפט. אני לא היוטיובר הכי טוב בעולם. אני חייב את כל העזרה שלכם. אספר לכם סיפור קטן. כל מיני סיפורים שאני עכשיו הולך לספר היום. בואו נתחיל. אז בקצקץ אני ביקשתי מאבא שלי היום שיקנה לי המבורגר והוא לא קנה. אתם יודעים שאני רעב עכשיו? רעב? זה יעשה לך משהו? רוצה לאכול קצת פלפל? אני עכשיו ביקשתי מסבא וסבתא שלי להתקשר לאבא כדי שהוא הולך להפעיל לי מתישהו את ההמבורגר הזה. כן, הבנתי. יש פה חדשות כמו שאתם רואים. סיפור שני. גרמו לי להיות פה כי אני ממש רציתי לישון כאן וסבא וסבתא שלי גם רצו, כי כמובן אני אומר שיש דברים שאתם גם יכולים לומר לי איך זה קורה, כי קורה לי שלפעמים אני רוצה לישון את הסבא וסבתא שלי, הם יגעגעו אליי ממש, פשוט בוא נגיד ככה. זה למה אני כזה רוצה שיעשו את זה. מה שקורה שאין לי כלום על לערוך סרטונים. אני יודע שאני לא יוטיובר, אין לי שרת דיסקוט, אני חייב להמציא את הדברים האלה. אם נהנתם מהסרטון, אשמח אם תיתנו לייק, 2 סיפורים ברצף, ביי ביי.